one, two. בן כמה אתה, ערן? אני בן 25. ואבשלום? 21. אף אחד לא יכול היה להתכחש לזה. שזה חזק, שזה קורה. אנחנו במרכז החדר. רועי פרוסט הוא האלטרנטיב. לא יודע מה זה אקורד, לא יודע מה זה תווים, לא יודע כלום. קצת פחדתי ממנו לפני שהכרתי אותו. זה לא שהוא באלטרנטיב, הוא האלטרנטיב. מחבק אותה, והיא נלחצת. לא היה לי חשבון לשום דבר. היינו המחזור הראשון של רימון. היה בערך אותו כמות תלמידים ומורים. לא היינו חבר'ה. באנו לעבוד, לא היינו מבלים ביחד. זה 4 מוזיקאים שכל אחד דחף למקום אחר. אני מאוד אהבתי את התוצאה. נשים כותבות שירה. הרבה אנשים לא יודעים את זה, אבל יעל היא חברת להקה מלאה. ומה עשית? קראתי לערן. כמו סוכר מותח מתוך ספר בישול. מחיר כרטיס 10 שקלים, 14 כרטיסים. אני חשבתי שזה אומר שאנחנו בכיוון הנכון. זה מוטו כזה. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, הוא יכול לצעוק עד מחר, אני את האונייה מביא לשם.